ברוכים הבאים לתמם, המטבח הגדול בישראל והמטבח הכשר הגדול בעולם. בכל שנה אנחנו סועדים כ6 מיליון לקוחות מרוצים. רובם נהנים מהמנות המזינות והמעולות שלנו כשהם גבוה בשמיים בדרכם מיעד אחד למשנהו. תמם הוקמה ב-1949 במטרה לייצר סעודות איכותיות, טעימות וכשרות עבור נוסעי אל על, חברת התעופה הלאומית של ישראל. בזכות טעמו המשובח ואיכותו של המזון שלנו, תמם גדלה משנה לשנה, וחברות בינלאומיות רבות ביקשו להצטרף לקהל לקוחותינו בקצב הולך וגדל. כמו שאומרים אצלנו, השמיים הם לא הגבול. על מנת לעמוד בסטנדרטים הגבוהים והמחמירים שתמם הציבה לעצמה, ועל מנת שכל אחד מכם יוכל להתרווח בכיסאו בזמן הטיסה וליהנות ממעשי ידיהם של השפים המצוינים שלנו, דרושה עבודה מאומצת ומדויקת מסביב לשעון. אך לא פחות מכך, חשובה עבורנו גם ההקפדה על נגיעה אישית בכל מנה ומנה. אז איך אנחנו עושים זאת? תמם זאת משפחה אחת גדולה של 500 עובדים, שעובדים פה מבוקר עד לילה, 24 שעות ביממה, 6 ימים בשבוע. אנחנו המטבח הגדול ביותר במדינת ישראל, שמייצר כ-20,000 ארוחות ביום, ובתקופות הקיץ והחגים גם 30,000 ארוחות ביום. אנחנו מאוד גאים באנשים שלנו, אנחנו מאוד גאים בעבודה שלנו, באיכות שלנו. הציונים והערכות שאנחנו מקבלים מהלקוחות, מהנוסעים באל על ובחברות התעופה ובכלל, מעריכים מאוד את המוצר שאנחנו מספקים להם, ואנחנו רק עולים בסקרי שביעות הרצון משנה לשנה, ומאוד גאים על כך. בכל בוקר מגיעות לתמם משאיות שמביאות את חומרי הגלם באיכות הטובה ביותר. המוצרים נבדקים על ידינו, נשטפים ביסודיות, ורק לאחר מכן עושים את דרכם למטבחים השונים. שלושת המטבחים בתמם פועלים בהרמוניה מושלמת, על מנת לספק ללקוח ארוחה מלאה, טעימה ואיכותית. במטבח הקר מוכנות המנות הראשונות, הסלטים והכריכים. המנות החמות מבושלות מחומרי גלם איכותיים במטבח החם. וזהו הדובדבן שבקצפת, הקונדיטוריה שמספקת מאפים, מוסים ועוגות תוצרת בית. לאורך כל התהליך מושם דגש רב ביותר על נושא הבטחת האיכות. בתמם קיימת מערכת הבטחת איכות מהמובילות בתחום. המחלקה שלנו מונה 6 אנשי צוות, אקדמיים, מקצועיים ומאוד מאוד מנוסים שאחראים על כל התהליך. אנחנו מלווים את המוצר מתחילת התהליך ועד סופו, דרך קבלת חומרי גלם, בדיקת טמפרטורה בתהליך, התאמה של משקלים למפרט, בדיקה של גופים זרים באמצעים טכנולוגיים מתקדמים, ובדיקות מעבדה רלוונטיות למוצר, לתהליך ולעובדים. בשנים האחרונות, בנוסף לארוחות למטוסים, תמם פתחה את שירותיה גם לשווקים נוספים, ואנו מספקים מזון גם לאירועי קייטרינג, מפעלים, בתי ספר וגני ילדים בכל רחבי הארץ. בתיאבון.